לעולם ילד, יש דברים שאסור לראות. תשמור על העולם ילד, אם תראה, תפסיק להיות גיבור של העולם. איזה כיף, אני רוצה לראות הרבה ילדים ונכדים כאן בפעם הבאה. באמת, זה חוויה, כיף שבאת ופספסת בית ספר. ילד, כי אנחנו כבר לא מצליחים. בחלומות שלי אני רואה אותך, כשאת עולה אני בלי שום ספק אמצא אותך, אצלך אמצא מחבור מושלם, אמצא שלווה ושקט לעולם. כן, אצלך אמצא מחבור מושלם ומנוחה מן העולם. מוצרת המוסיקה היא נחמת החיים, אצל בטהובן היא מראת החיים. אצל בטהובן אין לשבת על הכיסא, יש לשבת על כיסא הכיסא ויש להרגיש, רגע, זה מכניס אותי ללחץ, זה גורם לי אינוחות. אם אתם כקהל גם מרגישים אינוחות, סימן שעשיתי את העבודה טוב. כי אצל בטהובן אנחנו לא נותנים דגש לעולם על המלודיה היפה, אנחנו נותנים דגש על הדרמה, על המוטיב. ארבעים כל בוקר. אני לא צורקת, אני התחלתי לעשות ספורט, חברים, לא יודעת אם שמתם לב. אני כל הזמן אומרת, אני כבר מתגעגעת. אתה מתחיל להתגעגע לא כשזה נגמר, אלא כשאתה כבר אחרי כל החזרות, וזה ההופעות, וזה כבר מרגיש הסוף. נכון? אז אני רוצה לבשר לך שאת לא נפטרת אם אני כל כך מהר. כי אני אגיע כל, לא כל בוקר, אבל מדי פעם לבופה שאת מכינה כל בוקר, שאנחנו מגיעים לחזרות. הבית האמיתי שלי כאן בסדרה הזאת, סדרת הדגל שהתחילה עם סדרת בוקר. אין בית יותר אמיתי מזה. ואני רוצה קודם כל לפתוח ולהגיד לכם תודה. תודה על הסבלנות, תודה שחיכיתם, תודה שכתבתם לי. מבוססת על ארבעה צלילים בלבד. ויש משהו מאוד מאוד אינטנסיבי, מאוד מרוכז, וכמו עוד הפרפיום, לא עוד הטואלט. וזה בדיוק זה, זה כל כך מרוכז, שבשנייה אפשר להתפרק.